אנחנו נמצאים, משתבח שמו לעד, אחרי 40 יום, מלאים בקדושה, מלאים בטהרה, מלאים בערעורי תשובה גדולים, מלאים בקבלות טובות. אחרי יום הכיפורים, שכל אחד מאיתנו צעק לשמיים, קראתי בכל לב, ענני אדוני חוקיך אצורה. ואנחנו בדרך לימים הגדולים של ימינות החבקני, ימים של, חוד, של, של חג הסוכות, זמן שמחתנו, ששם המדרש אומר על הפסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל, וצמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. אומר המדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון ראשון לחשבון עוונות. איך ראשון לחשבון עוונות? הרי כיפור היה ביוד וזה בתתוו. רגע, כל הימים האלה ראשון לחשבון עוונות, יאללה, הימים האלה זה חינם. מה זה? אלא אומרים חז"ל, למה ראשון לחשבון עוונות? כיוון שבזמן הזה ישראל עסוקים בעשיית הסוכה, ועסוקים בעשייה של קניית ארבע המינים, אין להם זמן לעשות עבירות. שמעתם? היה אומר האדמור מקוצק לחסידים שלו, אני לא רוצה שלא תעשו עבירות. אז מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה שלא יהיה לכם זמן לעשות עבירות. תהיו תמיד עסוקים. או תלמדו תורה, או תעשו חסד, או תעזרו בבית, או תתעסקו במשהו. אף פעם אל תהיה בטלן. בטלן ויהיה על ידי שיעמו, שיעמו בכל עבירות שבתורה. תהיו עסוקים, ממילא לא תעשו עבירות. לכן, זה עניין. יש עוד הרבה להאריך בדבר הזה, אבל זה לא הזמן עכשיו. אנחנו צריכים לדבר קצת בהלכות, כמו שהבטחנו. אנחנו נמצאים ככה בכניסה לחג סוכות, ובוודאי כל אחד בסייעתא דשמיא רוצה להכין סוכה לעצמו, בוודאי לא רק להכין סוכה בשביל להגיד יש לי סוכה כדי לשבת שמה, וטקס חג הסוכות. לנו אין טקסים, אנחנו לא בני עקיבא ולא צופים. אנחנו תורה. ובשביל תורה צריך שסוכה תהיה סוכה. ואם הסוכה היא לא כהלכה, אז לא רק שלא קיימת מצוות סוכה, גם ישבת בסוכה פסולה, וגם בירכת ברכות לבטלה, וגם סתם, חבל. לכן בואו נתחיל באמת, רבותיי, איך בונים סוכה? איך בונים סוכה? דרך אגב, יש שיר שלומית בונה סוכה. זה נכון או לא נכון? מותר לאישה לבנות סוכה או לא? הרבה שואלים, מותר לאישה לבנות סוכה או לא? הרי אישה היא לא במצוות סוכה. אז אולי נאמר, כל שאינו בקשירה, כל שאינו בקשירה, אינו בכתיבה גם כן, כמו שרואים בתפילין. ככה יש דיון בפוסקים. להלכה, גם סוכה שבנתה אישה, כשהאישה יכולה לבנות סוכה. אפילו גוי שבנה סוכה, זה קשר. אומנם המקובלים כתבו לו לא לעשות את זה, אלא אם כן מביא גוי יעמוד ללגביו, והוא יעשה ביחד איתו ויגיד לו מה לעשות, והוא שהוא מצווה אותו. אומנם גם על זה יש חולקים ואומרים שזה לא עוזר, כי גוי שעושה הדעת את עדינה פשעה, וטוב, אני לא אכנס עכשיו לאריכות הזאת. על כל פנים, ודאי שרבנו הארי אומר שלכתחילה לא ייתן לגוי לגעת בסוכה בכלל, ויותר מזה, בנו הארי אומר, לבית הכנסת מותר לתת לגוי להיכנס לסוכה, גוי לא ייכנס בשום אופן. תבינו כמה קדושת הסוכה גדולה. טוב, אז אנחנו נתחיל מהסוכה, כמו שאמרנו. הסוכה בנויה משני חלקים מרכזיים. חלק הראשון שמדובר בסוכה, רבותיי, זה החלק של הדפנות. חלק השני של הסוכה זה הסכך. שלמעשה, השם של הסוכה קרוי על שם הסכך. סוכה מלשון סכך. סוכה, לסכך. להגן מפני השמש, כן? כמו שהגמרא לומדת במסכת סוכה, שמה כתוב, לבל יקם שרב ושמש, כן? בסוכת יעל יצל יומם, סוכת יעל יצל יומם מזרם וממטר. אז הסוכה למעשה באה לשחך, זרם, מטר, שמש וכן על זה הדרך. עיקר הסוכה ודאי זה הסכך. אבל יש עוד מרכיב, שזה הדפנות. בואו נתחיל מלמטה למעלה. הדפנות עצמם. כשאני עושה דפנות לסוכה, כמה דפנות צריך להיות בסוכה? 3. 1, כמו חטא. 2, 3. זה סוכה כשרה. 3 דפנות. לא צריך 4. מי שעושה 4, חזק וברוך, מצידי תעשה 6. מה אכפת לי? העיקר שיש 3 דפנות. הכל בסדר. סוכת זאת המתומנת, משומן, משושת. מה אכפת לי? תעשה אותה. הכל בסדר. אז זה קשה. לכן, אם אדם עושה סכך, עושה דפנות, סליחה, צריך לדעת שהדפנות יש להם כללים גם כן. אמנם כללים פחות נוקשים מהסכך, אבל גם כללים.
מהו הכלל שצריך בדפנות? דפנות, רבותיי, מותר לעשות אותם מכל חומר בעולם. מצידי תעשה את זה מחמר, מטיט, מבטון, מאבנים, מברזלים, מעצים, מזכוכית. אכפת לי. ממה שאתה רוצה תעשה. רק בתנאי אחד. הדפנות חייבות להיות כאלה שיש לנו כלל בהלכה שאומר כל דופן שלא עומדת ברוח מצויה לא קרויה דופן. מה זה בא לומר? יש אנשים שקונים סוכות ואומרים, שמע, דתי מכר לי את זה. דתי יכול למחוך רק את דוברמן. מה זה קשור? כל עוד זה מכניס כסף, הוא מוכר, מה זה משנה? דתי מכר. אבל תצאו מהשטויות האלה. דתי יכול למחוך הכל. מה זה קשור? הוא מוכר כי זה מכניס כסף. עכשיו אתה צריך לדעת מה ההלכה. יש אנשים אומרים, דתי מכר לי את האתרוג הזה. והביא לו לימון, מסכן. יכול לעשות עם זה בתה. מה הביא לו? מה זה שטויות האלה? מה, אתה סומך על הזקן שלו? אולי זה הערבי בכלל מחברון. יש לו זקן. מה, לערבים אין זקן? שטויות. זה חשיבה צרת אופקים. זה לא נכון. אנחנו צריכים לדעת לשאול רב. צריך להיות רב צמוד, תלמיד חכם. שואל אותו, כבוד הרב, מה אתה אומר? זה מוצר, זה אסור. הרב, ההדסים האלה, אפשר לקנות, לא לקנות. האתרוג הזה, מהשגחה כזאת. זה סוג א'. סוג א', מתוך הדלת. אני יודע מאיפה הביאו אותו. סוג א', מהאבב. לא יודע מה. אל תאמין לדברים האלה. צריך להיות עם שכל בדברים הללו. ולכן אני אומר, רבותיי, כשאנחנו מדברים על סוכה, אז הרבה פעמים אתה מקבל סוכה עם סדינים. סוכה עם סדינים, רבותיי, זה סוכה פסולה. למה? יש לי שלוש קירות מסדין. קיר מסדין, זה לא קיר. למה? שימו לב לסדין. יש רוח, אפילו אחרי קטנה, תראה את הסדין עושה ככה. הוא זז ברוח. יש לנו כלל, כל מחיצה שאינה עומדת, אינה עומדת ברוח מצויה, אינה מחיצה. ולכן הסדין הזה כאילו איננו. אז מה אתה יושב? אתה יושב מתחת שכח, בלי דפנות, סוכה בלי דפנות, תוצאה, פסול. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לעשות, או שאנחנו נעשה ארבע קירות, מדיקטים, או אדם יש לו מרפסת, אז יש לו שלוש קירות במרפסת, ויש לו גג נפתח, יש לו שם למעלה שכח, מצוין, בתנאי, זה עוד מעט נדבר על זה, שזה לא יהיה תחת גג של שכן מעליו. אם יש גג מעל הסוכה, הסוכה פסולה. אם יש עץ מעל הסוכה, הסוכה פסולה. צריך לדעת, אסור לי להיות מתחת לשום דבר. סוכה צריכה להיות תחת כיפת השמיים נטו. בעזרת השם נספיק עוד, אז נאמר גם כללים בקטע הזה. כל פנים, כשאני עושה עכשיו סוכה, אני צריך לדעת שהדפנות יהיו יציבים. אז אם בכל זאת אני רוצה לשים סדינים, אין בעיה. תשים מתחת לסדינים עד גובה 10 טפחים. אני צריך קיר בסוכה, צריך להיות 10 טפחים. לא יותר. 10 טפחים זה אומר או 80 סנטימטר או מטר. לדעה המחמירה שזה החזוניש, מטר. מרן הרב עובדיה אומר, בדרך כלל אנחנו לא עושים כמו החזוניש, אבל במצווה של תורה ראוי להחמיר כמו החזוניש, תעשה מטר. מי שעושה 80 גם טוב. לא לעשות 80 מצומצם, לעשות 81. אז הוא עושה למשל, בסוכה שלו, נגיד זה סוכה לנצח, שם דיקט, גובה מטר, גובה מטר, גובה מטר, ואמרנו, עכשיו מצידי שהסוכה תשאר גם פתוחה לגמרי. הסדין הוא בא לצניעות באלמה, ליופי, לנוי, זה טוב מאוד. אבל גם אם האדם לא ישים כלום, ישאיר רק את הדיקטים האלה מסביב, רק בגובה מטר והשאר פתוח, זה קשר. בתנאי שהסכך למעלה חופף בדיוק לדיקט. זאת אומרת שהסכך פה מסתיים והדיקט פה. הקיר פה. אבל אם השכך נגמר פה, שכאלה אין להם שכך עד סוף הסוכה, והדיקט פה, אז יכול להיות טוב. בתנאי שיש לנו מפה, זאת אומרת, מסיום השכך עד לסוף, יש לי פחות מ-24 סנטימטר, 23 סנטימטר, וזה פה, זה עדיין בסדר. אם לא, עוד פעם הסוכה הזאת כאילו אין לה קיר. הקיר פה חסר. או אם פה, אז פה הקיר חסר. סוכה עם שתי דפנות, זה סוכה פסולה כמובן. סוכה שאין לה שלושה דפנות, זה המשנה הראשונה. ושאין לה שלוש דפנות, צילתה מרובה מחמתה, ושאין לה שלוש דפנות, פסולה, גבוהה מ-20 ממה, שאין לה שלוש דפנות, וצילתה מחמתה מרובה מצילתה, פסולה, זה המשנה הראשונה, מסכת סוכה. אז מה יש לדון? יש לך סוכה, יש שתי דפנות, זה פסול. לכן צריך מאוד לשים לב לנקודה הזו. זה או דיקטים, או קרטון, או מצידי אפילו תביא, אמרתי, יש בטמבור מוכרים רשת כזאת, אנשים היו שמים את הפעם על החלון שהוא כנסת לאוכלנו חתולים. יש רשת כזאת ירוקה מפלסטיק. הרשת הזאת עם חורים ריבועים. אתה יכול לקחת את זה גם, ולקשור, לשים את זה בתור דופן, פה, פה ופה. זה מצוין. יש בזה חורים? אין בזה שום בעיה, כי יש שם לבוד. לכן הכל בסדר, הכל טוב.
זה מצוין. אותו דבר אני יכול להשתמש בחוטי לבוד. מה זה אומר חוטי לבוד? לבוד פירושו של דבר שזה הלכה למשה מסיני, שכל דבר שאין רווח ביניהם של 24 סנטימטר, פחות משלושה טפחים, זה נקרא כאילו זה סגור. זאת אומרת, אם ניקח את הסוכה שלי, הסוכה לנצח, היא על הרצפה, מהרצפה אני מודד 23 סנטימטר, חוט מקיף את כל שלושת הרוחות. אני עולה עוד פעם מהחוט הזה 23 סנטימטר, חוט מקיף מכל שלושת הרוחות. אני עולה עוד פעם 23 סנטימטר, עד שאני מגיע לגובה מטר. אחרי שיש לי את החוטים האלה, מצידי תשאיר את החוטה סוכה גם רק עם חוטים, בלי סדינים, בכלל גם קשר. כמו שאמרתי כרגע, החוטים, הסדינים בא ליופי, לנוי הסוכה, לצניעות בעלמה, לכן אז זה הדרך. זה בסדר. אבל, כאן אני אומר אבל גדול. יש אנשים אומרים, בואי נה כבוד הרב, חבל לך על הזמן. מה שאתה מדבר עכשיו בשיעור, אני שומע אותך. אתה חושב, אחי חפרייר, קניתי סוכה עם חוטי לבוד. מכורים את זה ככה. חוטי לבוד, בדרך, תשאו לי שם בדיוק חורים, זה נכנס, והשתבח שמולד. סלח לי אח שלי שאני מטריד אותך, ואני נותן לך, ואני קצת, אולי, מה שנקרא, מערער לך את הביטחון, אבל אל תהיה בטוח. מה אל תהיה בטוח? הביאו לי חוטי לבוד, ובדיוק זה עד 80, עד מטר אפילו. נכון, אבל, לצערי הרב, נוכחתי לדעת, מבדיקה שערכתי בכמה סוכות כאלה שמוכרים אותם ככה, מדדתי, והמרחקים, 24, 25, 26, 30, זה לא לבוד. ברגע שזה יותר מ-23 וחצי, זה הגיע ל-24 סנטימטר, זה כבר לא לבוד. זאת אומרת, אין לך קיר. אין לך קיר, אין לך סוכה. אין לך סוכה, אין לך מצווה. אין לך מצווה, ויש לך בחד ובטלה. מה עשינו? צרה צורה. לכן אני אומר לכם, אל תסמכו על אנשים. אל תפתחו בנדיבים מבין אדם שיהיה לו תשועה. זה לא משנה איזה בן אדם, עם זקן, בלי זקן. לא משנה מי זה. קנית? תהיה ג'נטלמן ותמדוד. אם יש לך פחות מ-24 סנטימטר מרחק בין אחד לאחד, עד לכולם, בשתי הצדדים, עולה, הכל טוב. אין, יש לך יותר מזה, אין לך ברירה, אלא להוסיף חוטים כדי שיהיה לך לבוד. תהיה חייב לשנות את המסלול. יש כאלה, אין להם בכלל, סוכה שלהם הגיעה בלי, אתם יודעים, מי שיש לו סוכה לנצח עם לבוד, אז זה במות עצמו, במוטות עצמם של הסוכה, יוצא כזה ברזל, והוא ככה. וכאן נכנס החוט הלבוד, העלולה הזאת. אבל מי שקנה סוכה בלי לבוד, אז זה סתם מוט מרובע. פרופיל מרובע. עכשיו, פרופיל מרובע, מה אנשים עושים? הוא הולך, לוקח חוט, אומר, מה הבעיה? אני אקשור. קונה חוט שימשון, חוט צנחנים, אתם יודעים, כמו של החבלי כביסה, כושר, הוא חבר'ה מן הבחור, מודד 23, שם עוד אחד, מודד 23, שם עוד אחד, והוא קושר אותם. מה הוא עושה? קשר מסביב לעמוד. קשר מסביב לעמוד, זה טוב עכשיו. אבל, בא הילד, ועושה, הוריד לך את החוט למטה, בא, הוא עושה, הרים את החוט למעלה. מה קרה? בערב חג הגעת, החוטים הם בחוץ, בטבע הדברים, תמיד החוט בחוץ והסדינים בפנים, אתה אפילו חלה לא רואה גם. הילדים שיחקו, ובירכת ברכות לבטלה. אל תסמכו על זה. שמעו מה אני אומר לעשות, פטנט, שאני אמרתי אותו פעם, ואני אומר אותו תמיד. קחו, אם אתם באמת רוצים לעשות חוטי לבוד לבד, מדויקים, יופי, כל הכבוד לכם. קחו את המוטות שלכם, ותמדדו 23 סנטימטר, סמנו. 23 סמנו, 23 סמנו, תקחו בגדחה, תקדחו חור. שהחוט יעבור בתוך החורים. כאן אי אפשר להזיז אותו, זהו, במקום שלו. החוט, אני קושר לו לולאה, בכניסה, בסוף שלו, מכניס את החוט, פה זהו נתקע, הוא לא יכול לעבור, עכשיו אני עובר כמו שכתוב במשכן, שהיה שם את ה... איך זה נקרא? שכחתי את השם שלו, לא? שכחתי, לא משנה. במשכן היה נס, היית מכניס את המקל הזה, הוא היה מסתובב, הוא נכנס, מסתובב לבד בעצמו, מסתובב, היה נס. איך קראו לזה? שכחתי את השם שלו, לא? כל פנים, החוט הזה, אני עכשיו יודע, הוא עובר לי בתוך החורים האלה, ויבוא הילד, ינסה כמה שהוא רוצה להזיז, זה הוא לא יכול, זה בדיוק בתוך החורים, אי אפשר להזיז אותו. ככה אני יודע שמה שעשיתי מדויק, זהו, זה נקרא לבוד. עכשיו צריך לדעת שלבוד זה דווקא חוטים. יש אנשים באים לשאול, הרב, יש לי מרפסת. המרפסת שלי היא, יש לי גג נפתח, או שהיא פתוחה. זה לעשות למעלה סכך. יש לי שני קירות, אבל מלפנים אין לי קירות, יש לי מעקה. מעקה? מצוין. הרי במעקה יש ברזלים. או שתי או ערב, איך שהם לא יהיו. אם יש ביניהם רווח בברזלים האלה, פחות מ-23 סנטימטר,
בין אחד לשני, בין אם זה ככה, בין אם זה ככה, זה נקרא גם קיר, אז יש לך קיר אחד פה, קיר אחד פה, וקיר אחד פה. אז הנה, אנחנו מסודרים. הכל בסדר. אז יש לנו שלוש קירות. אבל, עוד פעם, שהקיר הזה של המעקה יהיה לפחות מטר או 80 סנטימטר. אם הוא פחות, תעשה לו איזה הקבעה. תעשה לו איזה הקבעה, כדי שבאמת זה יהיה כמו שצריך. יש כאלה שיש להם קיר זכוכית. גם טוב. אמרנו, גם זכוכית זה מצוין. זה אחלה מחיצה. הכל בסדר. בן אדם מצידי יכול לעשות אקווריום וישב בפנים. אין לי בעיה. תעשה אקווריום ולמעלה יש לך שכח. יש בזה איזה בעיה? אין שום בעיה. רק זה לא נעים, כי יראו אותך עם בחוץ. אדם רוצה מצד... מטבע הדברים, פרטיות, רוצה שלא יראו אותו חוכל, וזה לא נעים. אבל בעיקרון, זכוכית היא גם קשה. כל פנים, זה לגבי הדפנות. אז הדפנות, אנחנו צריכים שלושה דפנות, יציבות, זה העיקרון של הדפנות, ואז יש לנו שלוש דפנות וזה קשה. כתבו הפוסקים, נתחילה לעשות קודם כל את הדפנות, ואחרי זה את השכח. למה? הבן ישחי פוסק שזה תעשה ולא מנעשו. כי אם תשים שכח, ואחרי זה דפנות, הרי כששמת את השכח זה לא היה קשר, נכון? כי לא היה דפנות. עכשיו שמת את הדפנות, פתאום השכח נהיה קשר, זה כמו תעשה ולא מנעשו. אמנם שהרב עובדיה חולק עליו, ואומר שבדיעבד זה קשר, אבל גם הרב מודה שלכתחילה כך לעשות. קודם דפנות, מה זה אומר דפנות? לא להרכיב לי את העמודים של הסוכה ולשים שכח, זה לא עושה את הדפנות. שים את הלבודים, או שים את הדיקטים, אחרי ששמת רק אז תשים את השכח. בסדר? יופי. זה נקודה שנייה. נקודה שלישית, השכח עצמו. ממה אמור השכח להיות כדי שיהיה קשר? הגמרא אומרת לשכח יש, המשנה אומרת לשכח יש שלוש תנאים. גידולו מן הארץ, אינו מקבל טומאה ואינו מחובר לקרקע. חיסר אחת מכל סממניה, פסול. אם הוא מחובר לקרקע, אפילו שגידולו מן הארץ והוא לא מקבל טומאה, זה פסול. מה זה אומר? אדם לקח עץ, מחובר איכשהו, והשכיב אותו על הסוכה. זה קשר? זה עץ, מה אתה רוצה? זה מחובר, מחובר פסול. לכן זה פסול. גידולו מן הארץ, רק דבר שגדל. דהיינו רק עצים ורק דברים שגדלים בארץ. קנה סוף, עצי דקל, עצי אקליפטוס, לא משנה. כל עץ שיכול להיות, לא כל עץ. ואני אגיד למה. הגמרא אומרת, הנה שושה ושוויצרי, זה נסתכל ככה להלכה בשולחן ערוך, פסולים לסכך בהם. מה זה שושה ושוויצרי? רש"י אומר, שזה שום סוג של עץ שיש לו ריח רע. שים את זה בסוכה, זה מסריח, אתה תברח מהסוכה. מה עשינו בזה? סוכה שאדם לא יכול לשבת בה? לא ישתמש בזה. עוד דברים יש שפסולים, מי זה? יש לנו סוגים של עצים, אתם מכירים, יש להם עלים מאוד דקים. הצפיפות של העלים היא רבה, אבל זה ממש עלים קטנים קטנים, אבל הרבה. יש להם צפיפות גדולה, ואתה לוקח, שם את זה על הסוכה. עכשיו זה נראה מאוד יפה, זה עושה צל. סוכה שצילתה מרובה מחמתה, כשרה, צריך צל יותר משמש. חמתה מרובה מצילתה, פסולה. כששמת את זה על הסכך למעלה, זה היה נראה יפה ביום הראשון כי הוא ירוק. אבל העץ הזה כשהוא מתייבש אחרי יומיים, העלים הקטנים כולם נופלים, ופתאום אתה רואה הכל נהיה קרחת ואין כלום, רואים שמש. מכיוון שזה עתיד תוך שבעה ימים ליפול, זה כבר מתחתחילה נקרא כסכך פסול. לכן לא לקחת כל מיני עצים. רק עץ שהוא חסון והוא עומד בשמש, וגם כשהוא מתייבש הוא לא נופלים לו העלים. כמו אמרתי, אקליפטוס. כמו שאמרנו, עצי דקדקל. או יש עוד כל מיני כאלה אחרים, כנסוף, בכלל מצוין. רק מה, צריך לדעת. האקליפטוס הוא מאוד טוב, הוא מאוד מיוחד. אני יודע שבדרך כלל שאלו את כל המבוגרים, אם יש סוכה שאין בה אקליפטוס, הם לא נהנים ממנה. הריח שלו, אנחנו בתור ילדים לא היינו מרגישים סוכה אם אין ריח של אקליפטוס בפנים. אבל יש לו בעיה אחת, עלייה וקוץ בה. מה הבעיה שלו? יש עליו המון בר חשים, והמון פשפשים ויתושים, ולא יודע, כל מיני מרין בישין. ומה שקורה זה שאתה יושב לאכול צלחת מרק, פתאום אתה רואה שיש לך מלא שקדי מרק בפנים. הם נופלים למעלה. לכן, מי שמביא אותו, אקליפטוס, ישטוף אותו עם צינור. זה הרעיון הכי טוב. ישפריץ עליו זרם חזק עם צינור שמכבה אש, או לא משנה, צינור גינה עם לחץ. אחרי ששטף אותו טוב ויבש אותו, ישים אותו למעלה. ואז הכל טוב. גם גדר כשר. מפורש כתבו הפוסקים שגם מה שנעשה לגדר זה כשר. עצם העובדה שזה לא נעשה לשכיבה זה כשר, שזה לא נעשה לשם כלי
זה כשר. ברגע שזה נעשה לשם כלי, רק אז זה פסול. ככה זה טוב. על כל פנים, זה העניין של סכך. לכן, נזכור, סכך צריך להיות דבר שהוא גידולו מן הארץ, לא מקבל תומה. מה זה אומר לא מקבל תומה? זה אומר שאפילו דבר שגודל בארץ אבל הוא מקבל תומה, הוא פסול. למשל, אם אדם יעשה סכך, ישים את כל הסכך תפוחים. יש לו עצים, במילה נגיד אבטיחים, נגיד תפוח זה קטן, שם אבטיחים על כל הגג. זה פסול. למה? כי פירות מקבלים תומה. אף על פי שהוא גידולו מן הארץ אבל הוא מקבל תומה. אז כל פירות בעולם, אם אדם יסחך בהם, זה פסול. אם שמתי סכך ועליו יש קצת פירות, לא נורא. יש הרבה פירות, זה בעיה. אם הרוב פירות, זה פסול. אבל אם יש סכך ויש עליו קצת פירות, גם קשה, הכל טוב. ברזל מקבל תומה, לכן הוא פסול. זכוכית, פסולה, זה לא גידולו מן הארץ. חול, פסול. כן, צריך לדעת. גם עץ. אם אני רוצה לשחק בעץ, והעץ הזה זה היה כלי. כלי שפירקו אותו. היה טבע. היה טבע, כן? ארגז. פירקו אותו. צריך לעשות מזה שכח, זה פסול. אני לא מדבר על להעמיד את השכח עליו. בתור שכח ממש, זה פסול. כן? למה? זה דבר שמקבל, שקיבל תומה ומקבל תומה וחיים גזרו, שמבוא לשחק בו, אז גזרו גם על מה שיוצא ממנו. טוב. אלא אם כן זה טבע שיש בה 40 סיעה שכבר יצא מגדר כלי, והתפרקה, אז זה מותר. מי יביא לסיעה כזו, כזו, כזו טבע? בדרך כלל זה לא מצוי. אז זה השכח. לכן רבותיי צריכים לשים לב שאנחנו עושים סוכה, עושים דפנות. אחרי הדפנות שמים שכח. יש היום שכח לנצח. הרבה אנשים כבר אין להם כוח להתעסק, ללכת, להביא קליפטוס, להביא זה, להביא תמרים. אין להם כוח לדברים הללו, אז יש להם שכח לנצח, מקפלים, שמים במחסן, משתמשים שנה הבאה. סתם כך הצעה טובה לי לכולם, ככה אני עושה. כל שנה שאתה מקפל את השכח, כך כ-300 תרסס את כולו. אם לא, שנה הבאה יפלו לך מלא ג'וקים לתוך הסוכה. ואתה רוצה לבדוק את זה, כך שנה הבאה, תדפוק עליו ככה, תראה מה יוצא לך מבפנים. זה נורא והיום. מי מרססים, זה נשאר חדש. אז כדאי לכל אחד שהוא מקפל את זה, קודם כל יזהר עם ירד גשם. לא להחסן אותו כך, כי זה יקבל עובש. להשאיר אותו על בשמש, יתייבש. שהוא יבש לחלוטין, כ-300, כיפול, להכניס לנרתיק ולהחזיר לגג, לשמור אותו בבוידם עד לשנה הבאה. אבל, רבותיי, שכח לנצח, מצוין. רק מה? שכח לסוכה לנצח שעשויה מברזלים, היא עשויה מברזל. כל הריבוע למעלה ברזל. עכשיו, אם אני אשקיף את השכח לנצח ישירות על הברזל, אני נכנס לבעיה של מחלוקת את הפוסקים, האם מותר להעמיד את השכח על דבר שמקבל תומה. הרי הברזל לא מקבל תומה. אתה מעמיד אותו עכשיו את השכח על ברזל שהוא מקבל תומה. מה עושים? לכן, בגלל זה, רבותיי, לא לשים את השכח ישירות על הברזל. סתם כך, אני מאוד מזהיר ואומר, אם בכל זאת ראית שכן ששם ישירות את השכח על הברזל ולא שם שום דבר, שלא תעיז להגיד לו שזה פסול, כי אתה אוסר משהו שהוא מותר. כי מן הדין הוא יצא ידי חובה. לא להגיד שזה פסול, זה קשר. רק מי שיבוא לשאול אותך לכתחילה, מה לעשות? תגיד לו, אל תעשה ככה. תשים פלאפונים, אתם יודעים מה זה לטות? 1, 2, 3, 4, כמה שצריך בשביל שזה יישב טוב, ואז על זה, זה כבר נקרא מעמיד די מעמיד, כן? זה מותר, אני שם אותו כבר את השכח על העצים הללו. כאן אני בא לתקן טעות, יש הרבה אומרים, הרב, תגיד, ישמתי פלאפונים, אבל אתה יודע, חלק מהשכח נוגע בברזל, זה פסול. הם חושבים שזה לא יודע, זה חברת חשמל, זה מעביר ניצוצות. אין שטויות כאלה, זה לא אכפת לי, ייגע עד מחר. שיגע, שלא ייגע, זה לא הבעיה שיגע. הבעיה שזה פשוט לא נשען על זה. זה שבצדדים גם הענפים נוגעים בברזל, לא קרה בזה, אין בזה שום דבר, לא מעלה ולא מוריד, הכל בסדר. טוב, זה לגבי העניין הזה. איך לקשור את השכח? יש שכח לנצח, רוצים לקשור אותו. מותר לקשור אותו באזיקונים, אסור לקשור אותו באזיקונים. באמת שיש כאלה שפוסקים שאומרים שאין שום בעיה עם אזיקונים. הם קוראים לזה בכלל מעמיד ומעמיד. יש שאומרים לא, זה נקרא מעמיד ממש. להלכה הכי טוב להחמיר. מי שרוצה לקשור, או שיקנה חוט רפיה. חוט רפיה זה חוט שעשוי מעשבים, והוא יכול לקשור איתו ישירות. או, אם אין לו חוט רפיה ורוצה לקשור אותו באזיקונים, אז הכי טוב זה לעשות סנדוויץ'. מה זה אומר? סנדוויץ', הרי אם אני שם את הפלאפונים האלה, אני שם מעליו עכשיו עוד אחד. בדיוק על אותו אחד. אחד על אחד ממש. בסוף הוא בולט החוצה.
בקטע שהוא בולט אני סוגר הזיכון חזק פה, סוגר הזיכון חזק פה, עכשיו הוא לוחץ על הסכך, גם פה וגם בקצה השני, ואז הסכך הזה קשור וסגור עם הזיכון, אבל על ידי מעמיד למעמיד שזה מותר ואין בזה שום בעיה. מי שקשר ישירות עם הזיכון, הסוכה שלו גם קשירה. רק עדיף, עוד פעם, לא לעשות במעמיד, עדיף לעשות כך. זה לגבי העניין של הסכך. זה הדפנות וזה הסכך. עכשיו, כמו שאמרנו, סוכה מתחת למרפסת, מרפסת של מישהו, מתחת לגג, מתחת לעצים. צערי, אני הולך ברחוב ואני רואה מלא אנשים. הקבלן שם בכלל היה חילוני. זה לא נבנה לאזור חרדי. ויש מרפסות אחת מתחת לשנייה, ואתה רואה לכולם מסוכות אחת מתחת לשנייה. אז כן, רק זה שיושב למעלה, הקומה העליונה, יש לו סוכה, וכולם... הוא כנראה הכתר, וזה חוכמה, בינה, כתר, מלכות, כנראה הוא מכוון להוציא אותם. הוא מוריד להם שפע מלמעלה. אבל זה לא שווה גרוש, מסכנים, מבחים פחות לבטלה, זה נורא והיום. אתה עובר בדרך, אתה שומע, ברוך אתה השם, כן יכולה לשב בסוכה. לשב במרפסת, מה לשב בסוכה? מה בירכת? אסור לענות אחרי מממן. זה ברכה לבטלה גמורה. לכן זה נורא והיום, לכן זה מאוד כואב לראות יהודים תמימים, שלא יודעים מה הם עושים, מסכנים, יושבים בסוכה פסולה, חבל, חרב. אחד כזה, אין לו ברירה, הראתי, עשה סוכה למטה, מה לעשות? אי אפשר. מה אני אעשה, הוא אומר? בגלל שמה תעשה הזמן, הוא תרוויח בכלל ותלה? מה זה מה אני אעשה? מה היהודים היו בשואה, בתוך התופת הולכים ובונים להם איזו סוכה קטנה, אוכלים את הכזית וברוכים. אתה ברוך השם לא בשואה. אז אתה בקומה שישית, בסדר. אז זה קצת מאמץ, תבנה סוכה למטה, אבל לפעמים צערה אגרה, לא לוותר. טוב, זה בלילה הראשון. שער לילות, אין לי בעיה. הגמרא אומרת, אין חיוב לאכול בסוכה. זאת אומרת, שער לילות, אתה יכול לאכול, לא לאכול לחם. ברגע שאתה לא אוכל לחם, אתה יכול לאכול, הכל בבית. אתה יכול לאכול בבית אורז, אתה יכול לאכול בבית. מה זה הכל? זה לא הכל. כן, בואו נעשה סדר. זה לא הכל. זה אומר, אני יכול לאכול בבית אורז, בשר, דגים, עופות, גבינות, הכל אני יכול לאכול. אבל פת מותר לאכול גם בבית, אפילו לחם, עד קבצה. זאת אומרת, עד 54 גרם, לא כולל 54 גרם. נגיד 50 גרם פת, יכול לאכול בבית. נפקה מן האדם עכשיו הולך לעבודה, בחול המועד סוכות. אסור לעבוד בחול המועד, אבל זה דבר העבד. הוא לא יעבוד, יפטרו אותו מהעבודה. הוא עובד חיוני. הוא עובד עכשיו במה שנקרא, הגמרא אומרת, זה נקרא צורכי רבים. הוא עובד בסופר. מה, הוא יכול לא לעבוד? הוא הולך לעבוד. שם, כן, איפה הוא יאכל? שם, בסופר יש לו סוכה? איזה סוכה שם? סוכת דוד הנופלת שם. מה ייתנו לו? מה יעשה? אז הוא לוקח סנדוויץ'. יכול לקחת סנדוויץ' ולאכול, בלי סוכה, עד פחות מ-54 גרם, כי פחות מ-54 גרם מותר. עוגות, גם כן, פחות מ-54 גרם מותר בלי סוכה, 54 גרם כבר חייב סוכה. כן? וברגע שהוא אוכל כבר 180 גרם, צריך לברך לשב בסוכה כבר. על עוגה. כותב מרן הרב עובדיה. אותו דבר גם לגבי פסטה. פסטה, פתיתים, כל הדברים האלה. קוסקוס, אדם אוכל, פחות מ-54 גרם, לא צריך סוכה, מ-54 גרם ומעלה חייב סוכה, ומ-180 גרם ומעלה, על קוסקוס, על פסטה מברך, באשר כשם צוותה וצוונו שבסוכה. צריך לדעת את הדברים הללו. זה דברים שהם, כן, מחויבי המציאות. אז לכן, מי שרוצה לאכול בבית, תאכל מצידי כל השבוע תפוחי אדמה, תאכל בטטות, תאכל בשר, תאכל דגים, אתה לא חייב סוכה, יש לך בעיה עם שינה, זה כבר בעיה אחרת. לישון מחוץ לסוכה זה בעיה. אלא אם כן זה מצטער שפטור מן הסוכה. אחד לא יכול לישון בסוכה כי קר לו, הוא הסתניס, הוא מתקרר בשנייה. הלילות קרים בסוכות. כן, מתחיל להיות קר בלילה. והוא אדם שמצטנן ברגע, הוא פטור מן הסוכה. אדם שאני יודע, הוא חולה, פטור מן הסוכה. כל הדברים הללו, בסדר. האדם ברוך השם בריא כוחו במותניו, צריך סוכה. אבל צריך לדעת עוד דבר. מרן הרב עובדיה כתב אפילו אחד שרוצה לישון בסוכה. וההורים שלו מפחדים שהוא ישן בסוכה, ויש להם צער בגללו שהוא ישן בסוכה. הוא אומר, רב, גם זה נקרא מצטער שפטור מן הסוכה. עד כדי כך. טוב, זה כיבוד אב ואם, כמה הוא גדול. כל פנים, זה לגבי העניין הזה. אז סוכה תחת מרפסות לא עושים. לא גגות ולא עצים. אוויר השמיים הפתוח. מה יקרה אם וכאשר בכל זאת הסוכה שלי חצי ממנה, שכאלה יש לו מרפסת, השכן מעליו, חצי מרפסת של השכן עליו וחצי פתוח. עכשיו הוא עשה את הסוכה גדולה גם בפנים, גם בחוץ. מה הדין של הסוכה הזאת? החלק שבחוץ כשר, חלק שמתחת הגג פסול.
מה יקרה שהדופן שלו נמצאת בפנים? יש לו קיר שמה, מאחוריו. וקיר פה, וקיר פה. זה לא כל כך מציאותי במרפסת, נגיד. אבל נגיד, נגיד כזאת מציאות. כן, יש לו שלוש דפנות ככה. מה יקרה? אז יש לנו דין שנקרא דופן עקומה. בואו נסביר רק רגע מה זה נקרא דופן עקומה, כדי שאנשים יקבלו תמונה. דופן עקומה, פירושו של דבר, בואו ניקח דוגמה. אדם יש לו בית, יש לו סלון. יש לו סלון עם גג נפתח, כבריולט. יש לו סלון, באמצע הסלון הוא בנה בבית שלו, מלכתחילה, יש לו דירת גג, בסלון הוא עשה באמצע הסלון עם דיסק, חתכו לו את הגג, מרובע, סורטט להפלי. מגיע סוכות, הוא לוחץ על כפתור, נפתח הגג. הוא עכשיו רוצה לשים על זה שכח, אבל זו הבעיה. החור הוא נמצא באמצע הסלון. הקיר שם, והקיר הזה שם, והקיר הזה שם. איפה הדופן? השכח פה והדפנות שם. כשר או פסול? תשובה, דופן העקומה. מה זה נקרא דופן העקומה? הלכה למשה מסיני, כאילו הדופן הולכת ונעקמת, אני רואה את, את, את הגג הזה, הגג שפה, זה לא גג. רש"י אומר, זה כאילו דופן. הדג עצמו מתעקם, כאילו זה דופן. זאת אומרת, אם יש לי פחות מ-4 עמות בין החור לבין הקיר, סוכה כשרה. פחות מ-4 עמות שזה אומר, כמה זה 4 עמות? לא, 4 עמות זה לא 2 מטר. 4 עמות זה 1.92 מטר. נכון? במדויק. אז 1.92 מטר, אם יש לו פחות מ-1.92 מטר לפה, פחות ממטר, הוא עושה את זה מדויק, חתכו את החור בדיוק, פחות מטר 92 לפה, פחות מטר, מצוין, יש לי דופן עקומה. הגג הזה שאתה רואה פה זה לא גג. התקרה הזאת זה לא תקרה, זה קיר. זה דופן. אז במצב כזה, הקצוקה שלו קשירה. אותו דבר יהיה גם אצלנו. אם עכשיו יש לי למשל קיר מאחוריי, אבל הקיר הזה, למשל, עזוב, בוא ניקח, לא מרפסת. בן אדם יש לו עכשיו סוכה, ויש לו בסוכה שכח פסול. הוא שם ברזלים. חצי סוכה שם ברזלים, וחצי סוכה שם קליפטוס. מה הדין? עכשיו, פה ודאי איפה שהברזלים אסור לשבת, כי זה לא סוכה. אבל הדופן שלו פה, 1, 2, 3. הדופן הזאת היא נקראת דופן או לא? יש פה שכח פסול. עוד הפעם, גם זה דופן עקומה. אם הברזלים שיש פה, שכן עושים את זה לכתחילה אפילו, יש לו סוכה ענקית, זה הגודל של הסוכה שלו. ואין לו צורך בכזה גודל סוכה. מה הוא ילך עכשיו יקנה כל כך הרבה שכח? הוא הולך מביא עלי דקל. עולה לו הרבה כסף. מה הוא ימלא את כל הסוכה? הוא לא צריך את הגודל הזה. מה הוא עושה? שם חצי סוכה ברזלים, משהו פסול, ואת השאר הוא שם זה, והוא משתמש רק בחלק ההוא. אבל יש לו פה קיר. הקיר הזה מצטרף לשם או לא? עוד פעם, אם יש לו דופן עקומה, עדיין הוא פחות ממטר 92, אז מצוין, אז הקיר הזה מצטרף, הוא יכול לשבת רק שם. פה הוא לא יישב. יכול לשבת שם. ואם יש לו יותר מטר 92, אז זה לא שווה גרוש. אז שימעט בברזלים, יוסיף עוד שכח, עד שיהיה לו פחות ממטר 90, ככה יהיה למטר 90 בערך, ואז הוא יכול לשבת בשמחה ובססות. אז הוא יכול לשבת שם כמובן, לא תחת הברזל, לא באזור הפסול. איך? לא יודע, נדבר על זה אחר כך, אני עכשיו לא מבין את התמונה, נדבר על זה אחר כך, בואו נראה דברים יותר מהותיים ועקרוניים אלינו. אז זה לגבי העניין של דופן עקומה. עכשיו, מה יכול להיות לנו עוד דברים שיכולים לצוץ לנו בסוכה? חבלי כביסה. יש אנשים שיש לשכן שלהם מעל הסוכה שלהם חבל כביסה, יש לי מרפסת עם גג נפתח, ומעליי לשכן בדיוק שם את החבלים של הכביסה שלו. חבלים נפלו לי, אבל לא בנעימים. אלא זה גם כן שם לי מעל הסוכה. אל תריב עם השכן, חג סוכות זה חג האחדות. הגמרא אומרת, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, מלמד שכל ישראל ראויים לשב בסוכה אחת. זה העניין של סוכות, אחדות. 4 מינים, מאחדים ומאגדים את כולם. הטוב עם הרע, הרשע, הרבה, לא טעם ולא רע. אבל ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך ולבב שלם. אז ללכת לריב בשביל סוכות, לא הייתי אומר שזה הזמן המתאים. אני לא חושב שיש זמן מתאים בשנה בכלל לריב, אבל ודאי לא בחג סוכות. ולכן רבותיי, חבלי כביסה מעל הסוכה לא פוסלים את הסוכה. אף על פי שתגיד, בוא'נה, אתה תלמיד חכם, בוא'נה, יש פה לבוד, הרב, זה סגר לי, יש פה לבוד, סגר עליהם המדבר.
יש לנו כלל שאומר, גם אותו דבר, שכן שלך עשה סורגים, וביניהם אין רווח בפסים של הסורגים הבולטים, אין רווח, פחות מ-23 סנטימטר, זה לבוד. יש לנו כלל שאומר, להלכה, לבוד להחמיר לא אמרינן. לבוד זה רק בא להקל ולא להחמיר, ולכן מה שזה נקרא זה סגור, זה לא סגור, ולכן מותר לשבת פה אפילו והכל תקין, ולא צריך לריב עם השכן, כי סוחק שלך קשירה גם באותו אזור. כן, מה יש לנו עוד? טוב, אני חושב שנסתפק בזה, נדבר קצת על קישוטי הסוכה. קישוטים. מותר לקשט את הסוכה בכל קישוט או לא? אז ככה. צריך לדעת קודם כל, שאם אדם פרס על הסוכה סדין, בשביל להגן מפני השמש או הגשם, זה סוכה פסולה. כי הוא שם את זה בשביל להגן. זאת אומרת, שם את הסכך פסול, זה פסול. אבל יש מצב שאני יכול לעמוד בתוך הסוכה, ואני לא רואה סכך בכלל, לא רואה סכך, וזה קשר. לקחתי סדין, ומתחת לסכך שמתי, פרסתי סדין על כל הסוכה, וקשרתי אותו בצדדים, וזה סדין עם כל מיני ציורים יפים. אני לא רואה סכך בכלל. כל עוד הוא תוך 4 טפחים לסכך, הוא בטל לסכך, ולכן זה קשר. כל לנאותה, שם את זה לנוי, זה קשר. בתנאי שזה תוך 4 טפחים. זה דין. אבל אם שמתי את זה בשביל להגן, זה פסול. שאל מרן הרב עובדיה, ומה יהיה הדין אם אדם עשה את זה בשביל שני הדברים גם יחד? שם גם להגן וגם ליופי. מה אתם אומרים? הלך, הביא סדין מניילון, מאוד יפה, שם אותו למעלה בתוך דלת עמוד, תן דפחים, סניחה, צמוד לסכך, והוא שם את זה גם בשביל שיהיה לו מאוד יפה, שם הפרחים יפים, וזה מאוד יפה, וגם שאם ירד גשם, לא ירד לו על הראש. אם יתפלו עלים, לא יפלו עליו. אומר, הרב זה קשר, מביא לה לרעיון. ואת יכול להיות מציאות שאדם שבסוכה אפילו ירד גשם, לא ירד עליו, אולי לא ירד ממש הרבה, אבל כן, זה יגן עליו. וזה גם כן יהיה קשר. סתם קישוטים בדרך כלל, מה שאנחנו עושים, צריך לשים לב להתחילה עם השרשיראות, כמה שאפשר להצמיד אותם תוך דלת טפחים לסכך. ברגע שהן יורדות למטה ומקבלות בטן, יש פוסקים שרוצים לומר שיש בזה בעיה, מעולם להלכה זה לא פוסל, אבל עדיף שכל הקישוטים יהיו צמודים למעלה, או, לחילופין, על הקיר של הסוכה. דהיינו על הסדינים, בצדדים, זה הכי טוב. יש כאלה מביאים קישוטים בגודל של מנורה של בית המקדש. זה יושב ככה, מטריה כזאת, מסכן, הוא יושב מתחת לזה. הוא לא בסוכה בכלל. זה יורד למטה מדלת לטפחים, וזה ענק רחב. זה בעייתי, זה כאילו לא יושב בסוכה וזה חבל. אסור לישון מתחת למיטה בסוכה. יש מיטה, הוא אומר יופי יש לי מקום, אני ישן מתחת למיטה, אין מקום פה לישון, אני ישן מתחת למיטה, ישן תחת המיטה, לא יצא את החובות. זה פסול. לכן, בסוכה צריך לישון, יש באוויר הסוכה עצמו, ולא מתחת למיטה. מה יש לנו עוד שמה? וואו, זה משהו שרציתי להגיד לגבי אז זה היה. זה שכך. קישוטים עצמם, מה אמרתי? רציתי לומר שמה. אחת הזהרות הגדולות שאני רוצה להזהיר, רבותיי, לצערנו הגדול, נורא והיום, כל כך הרבה פעמים היו שריפות, שאנשים, ילדים אפילו נשרפו ומתו בסוכה, בר מינן. אנשים משאירים נרות בתוך הסוכה ומסכנים את עצמם ואת הילדים שלהם. רבותיי, להיזהר, להיזהר, להיזהר. לא להשאיר נרות דולקים בסוכה ללא השגחה. לא להשאיר נרות דולקים בסוכה בצורה כזאת שהם חשופים. אם אתה מביא נרות דולקים, שזה יהיה בתוך אקווריום, צורה מסודרת. לא להתחיל לבלבל את המוח עם ביטחון שהוא לא ביטחון אלא עוללות, כמו שקורא לזה הרמח"ל. מה קרה לך? זה מצווה, שם ישמור, מה אתה בלבל את המוח? מאיפה את השטויות האלה? אלו, זה לא דברים הגיוניים ולא נכונים בכלל. הרמח"ל קורא לזה הוללות, זה חז"ל. זה לא ביטחון אלא הוללות. מה אתה מסכן את עצמך ואת הילדים שלך על ביטחון שזה לא ביטחון בכלל, שטויות והבלים. לכן להיזהר מאוד. מנורה צריך נרות, שבת, השנה זה יוצא בשבת, אז מדליק נר של שבת ויום טוב. בסדר גמור, רוצה להדליק בסוכה, מעולה, אוכלים שם. אבל עוד פעם, שזה יהיה בזהירות יתרה, ובשמירה קפדנית, ממש לפחד. נשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה לא בדיחה. טוב, זה לגבי העניין הזה. אז כמו שאמרנו, קישוטים. או, נויה סוכה. פעם, בזמן הגמרא,
לא היו שמים בסוכה, כמו שהיום, כל מיני קישוטים מסין. כל מיני ניירות וכדורים ותפוחים ואני יודע מה, שרשראות. לא, מזמן הגמרא, הגמרא אומרת, היה לוקח תלה בשמנים וסלטות, יינות וקמחים. היו לוקחים בקבוקים, שמים בקבוקים סול, סולת. זה שם בפנים רימון, בפנים שם זה. זה היה הקישוטים של הסוכה. פירות, היו תולים בסוכה רימונים, תולים בסוכה אתרוגים, תפוחים. עכשיו צריך לדעת, נויי סוכה אסורים כל שבעה. מגוד התקצאי לבין השמשות התקצאי לכולי יום. זאת אומרת, ביום הראשון תפסת מוקצה עד סוף החג. זאת אומרת שיש דבר כזה מוקצה אפילו בכל המועד. מה זה אומר? לא מוקצה שאסור לגעת בו. לא, זה מוקצה רק בשבת. אם נפל בשבת אתרוג מהסכך, אסור להרים אותו, זה מוקצה. זה ודאי. הוא היה בסכך תלוי לינוי, ונפל מהזה, אסור לגעת בו, זה מוקצה. אבל אם זה בכל המועד, זה לא אסור בנגיעה, זה אסור רק באכילה. צריך להיזהר, אסור לאכול תפוחים שהיו תלויים בסכך, או אתרוגים, או משהו שזה לא יהיה. שם את התמרים למעלה, שרבה שמים תמרים. שמים כזה, יש את ה... איך זה נקרא? האשכול של התמרים, אז הם חותכים אחד-אחד, והוא תולה ככה, כאלה. פתאום באמצע החג, אומר, אללה, תמר הזה, מה זה מתאים לי עכשיו? אסור לאכול את זה. שום פני ואופן. זה בנוי סוכה שהוקצו כל שבעה. אלא אם כן עשה תנאי. מה כתוב בהלכה? מרן הביא בשולחן ערוך, זה גמרא מפורש במסכת סוכה. בנוי סוכה אסורים כל שבעה, ואם יתנה עליהם, הכל לפי תנאו. מה זה יתנה עליהם? איזה סוג של תנאי? אם אמר, הרי מתנה עליהם לאוכלם כשיפלו, זה לא שווה גרוש. למה? מה זה שיפלו? שהם נפלו, הם כבר נהיו מוקצה לפני כן. היה צריך להגיד, איני בודל מהם כל בין השמשות. ובין השמשות אני לא בודל מהם. בזמן שזה נהיה מוקצה, שזה בין השמשות עושה מוקצה, בזמן הזה לא בודל מהם. או הרי אני מתנה להם לאוכלם כשהרצה. כשהרצה זה אומר אפילו בין השמשות. אז אם אין לזה מותר. ברגע שעשה תנאי, הכל לפי תנאו. צריך לדעת עוד דבר. הגמרא אומרת, כשם שחל שם שמיים על קורבן חגיגה, כך חל שם שמיים על הסוכה. שנאמר חג הסוכות לשם. כמו חגיגה לשם, כך חג סוכות לשם, הסוכה יש בשם שמיים. ולכן, אני מזהיר. אסור בשום פנים ואופן לקחת, נגיד אם יש לך לא סוכה לנצח מברזלים, נגיד היא עשויה מהעצים. ופתאום אתה רואה יש לך עץ כזה של בניין, ופתאום יש בולט לו איזה שפיץ, ואתה אומר, וואי, איך זה מתאים לי עכשיו לכיסם שיניים. אסור לעשות את זה. אסור לקחת שום חתיכת עץ, לא מהסכך ולא מהדפנות. כל שבעת הימים יש על שם שום שמיים חל עליהם. אסור לגעת בכלום. שום פנים ואופן. אתם יודעים, לפעמים יש שפיץ של ה... של ה... של הדקל, של השפיץ כזה חד, או שובר אותו לעשות חלום, מה זה? זה אסור לעשות. לא רק בשבת או ביום טוב, גם בכל המועד, אסור להשתמש בזה בכלל. חל זה שם שמיים. לכן צריך מאוד להיזהר בזה. טוב, זה לגבי העניין הזה. עכשיו, בואו באמת ניכנס, אולי קצת, לעניין קיום המצווה של הסוכה עצמו. אז קודם כל נדבר על הקידוש. הקידוש בליל החג, שאנשים אומרים בערב חג. ערב חג זה יום שישי בצהריים, אני לא יודע איך עושים בערב חג קידוש. אין מילה כזאת ערב חג, יש ליל חג. כן, שאנחנו אומרים לי, הייתי בערב שישי אצל חמתי. מה עשית אצלה ביום שישי בצהריים? לא יודע. ליל שישי, מה זה ערב שישי? ערב זה צהריים. אתם יודעים למה? המהר"ל מפראג אומר לכל דבר יש שורש, לא סתם. אומר, בוקר... זה מלשון ביקורת, אתה יכול לבקר כל דבר, אתה רואה טוב. אומר, אבל הערב זה מלשון הכל מעורבב. הכל מעורבב, לא ברור, שום דבר לא ברור. כן? כל דבר יש לו שורש בשפה שלנו. כל פנים לעניין שלנו. אז ליל חג, באים לעשות קידוש. יש לשם ייחוד, שהביא הבן איש חי. יש לשם ייחוד יותר קצרים. יש להזמין את האושפיזין. דברים חשובים וגדולים מעצומים. ישים כיסא לאושפיזין בסוכה. הזוהר הקדוש אומר, אם לא שם להם כיסא, הם לא באים. ישים עליו איזה ספר קודש, ישים עליו מפה יפה, כדי להזמין את האושפיזין. כן? יפה מאוד. האושפיזין נמצאים איתנו בסוכה, שתבינו, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, מביא לה לרעיון, אתה יושב בסוכה, הרב עובדיה כותב, צריך לשבת בהמה ובהירה ולא לדבר שחוק וקלות ראש בסוכה, כי האושפיזין נמצאים שם. צריך לדעת. טוב, אז נכנסים לסוכה. ואנחנו רבותיו עושים קידוש. כמובן קידוש ליל שבת, קידוש לשלם טוב ועמידה.
מברך את כל הברכות, איזה ברכות יש לנו? ברוך אתה השם, כל כך השם בחרבנו מכולם ורובנו מכול השם, נתן לו השם לקנו את יום חג הסוכות הזה, ברוך אתה השם, וקדש ישראל והזמנים. אחר כך, ברוך אתה השם, כל כך השם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, יכוון לפתור גם את הסוכה. אחר כך, ברוך אתה השם, וכל כך השם, שקדש ישראל וצוותיו וציוונו לשב בסוכה. צריך לזכור, כלל ברזל, תמיד שיש לנו קידוש, ביחד עם הקידוש ברכת לשב בסוכה, בין בלילה בין ביום, גם ביום אותו דבר. קידוש ביום, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם לשב בסוכה, יושב, שותה. כך צריך לעשות. כן? כך צריך לעשות. יושבים בסוכה והלכים ליטול ידיים. נוטלים ידיים, נכנסים לסוכה, מברכים המוציא, ומחלקים את הפרוסה כמו בשבת, אוכלים. אוכלים? לילה הראשון של חג הסוכות, רבותיי, זה כמו ליל הסדר. מה אומרת מקישים תתוו תתוו מחג הסוכות לחג המצות? בליל הסדר צריך לאכול כזית מצה, בחג סוכות צריך לאכול כזית פת בסוכה, מצוות עשה מדאורייתא. לכן כל אחד יראה, מרן הרב עובדיה כותב, שלכתחילה מי שיכול להחמיר, כמו במצה שאוכלים אותה לבד, את הכזית הראשון של הלחם יש עניין להחמיר, לאכול אותו בלי תחינה ובלי חומוס, כמו שהוא, לאכול לבד, כמו שאתה אוכל מצה. לאכול, סיימת את הכזית, חזק וברוך. עוד תנאי, עוד דבר. מותר לשתות מים מחוץ לסוכה? כן. מותר לאכול בוטנים מחוץ לסוכה? כן. בננה? כן. בשר? כן. דגים? כן. לא נכון, לא תמיד. ברגע שנטלת ידיים ואתה בסוכה, בירכת לשב בסוכה, אכלת בסוכה את הפת, יצאת למטבח. אתה רוצה בדי שם במטבח לשתות מים. אסור לך. אתה בתוך סעודה. אסור לך לאכול בוטן. הרב אומר עד כדי כך, אפילו אם לא עס. ונשאר לו קצת לחם בפה שהוא הולך למטבח, יעצור את הלעיסות, שלא יאכל מחוץ לסוכה, כי אסור לו לאכול כלום, כי הוא בתוך סעודה. אז אתה צריך לשים לנקודות הזאת. כן, דברים שדברים מאוד צריך לשים עליהם לב. אז כל אחד צריך לאכול בליל, בליל חג הסוכות, לא רק כזית, אלא כביצה פת. כביצה פת, יאכל, ויאכל בשר, וזה חג, בחג צריך לאכול בשר, להשנה זה גם בשבת, יאכל גם דגים, כן? ויכבד אותו כמו שצריך, וישיר שירי חג הסוכות ושירי שבת, שתבח שמו לעד, ושפוזי נמצאים, שבת נמצאת, חג סוכות צילד עם אמנותה, צל האמונה, וואו, פילי פלאות, מחפר על האדם, על גלויות ועל מה לא. כוח גדול. לכן כל אחד ידע את המעלה של החג הזה. לא יעשה את זה כמצוות אנשים מלומדה. ייכנס לזה ככה אני אומר לכם, חג סוכות זה חג כל כך יפה. ייכנס אליו באהבה, בשמחה, בערגה גדולה, דבר גדול ועצום. ודאי, תדעו לכם שהסוכה מצילה ומגינה מעל האדם, כמו שכתוב, סוכה תהיה לצילומה מזרר וממטר, הסוכה מגינה על האדם, סוכה, כתוב שם, תצפנם בסוכה מריב לשונות. הסוכה מגינה על האדם מקטרוגים, מצרות, מבעיות, ממחלות. אנשים לא מבינים כמה מעלה של סוכה, כמה אדם ישהה יותר בסוכה, כל רגע זה מצווה. איך כמו שאמר, רבי לוי יצחק מברדיצ'ה שוב עליו שלום, כמדומני שאמר את זה גם הגאון מווילנה, שיש שתי מצוות שיהודי עושה אותן עם כל הגוף הוא נכנס למצווה. תפילין, אתה מניח ביד, בראש, ציצית לגוף. יש שתי מצוות שעושה אותן עם כל הגוף, נכנס עם כל הגוף למצווה, זה סוכה, כל הגוף נכנס למצווה. איפה יש מצווה כזאת? עוד מצווה זה מצוות יישוב ארץ ישראל, ועוד הוסיפו החסידים שגם מצוות תפילה, זה גם, כל הגוף נכנס בתוך המים. אז זה... זה גם. אז יש לנו מצוות שעושים כל הגוף. יש מצוות, אתה יודע, זה מצווה לרגליים, מצווה לידיים, מצווה לפה. פה זה מצווה, כל הגוף כולו נכנס לתוך המצווה. יושן בסוכה, אוכל בסוכה, מטייל בסוכה, ככה גמרא אומרת. אז מעלתו גדולה ועצומה. טוב, זה העניין של אכילה בסוכה. צריך לדעת, רבותיי, שמה יותר חמור, אכילה בסוכה או שינה בסוכה, שינה בסוכה יותר חמורה מאכילה. ולמה? אכילת הרעי מותרת חוץ לסוכה, כמו שאמרנו, אנחנו יכול בשר בבית, דגים בבית, עופות בבית, גבינות בבית, אפילו לחם פחות מקבצה בבית, עוגות פחות מקבצה בבית, הכל מותר. שנת הרעי מחוץ לסוכה, אפילו שנת הרעי אסורה. עד כדי כך, הבן ישחי אומר שאם אתה רואה מישהו בבית כנסת נרדם בתפילה, תעיר אותו, תגיד לו, צריך סוכה. אומר, הרב עובדיה לא הסכים, זה אומר, בגלל שהוא יושן, הוא נקרא פטור מן הסוכה, כמי שיושן פטור מכל המצוות. אבל הבן ישחי אומר, צריך להעיר אותו. כן? צריך להעיר אותו, למה הוא עכשיו מתבטל מסוכה? לא, לכן אנחנו לא מהירים, רק להראות לכם עד כמה זה חמור. לכן אסור אפילו שנת הרעי מחוץ לסוכה. לכן שכל אחד ידע שהשינה יותר חמורה מאכילה. טוב, מה עוד יש לנו? מה?
כן, קדושת הסוכה, מעלתה גדולה ועצומה. הרב כותב שאם יש זקן, שהוא ישן בסוכה וקשה לו לצאת החוצה, מותר לו אפילו להשתין בסוכה, זה כן יהיה מותר. ואפילו שיש שם פסוקים בסוכה וכו', אומר הרב, אין הפסוקים האלה קדושה, אין איזה מעלה גדולה שצריך עד כדי כך להתרחק, ולכן יכול... זה. סתם ככה הרב כותב שאסור לעשות, צריך לדעת. מי שמכין בבית עם הילדים שלכם רוצים להכין פלקטים וכו', צריך לדעת שאסור לכתוב פסוקים. אסור לכתוב פסוקים. אם כבר כתבו ויש, אומר הרב, מותר לתלות, אבל לכתוב זה אסור. כי אסור לכתוב פסוקים מחוץ לתורה. טוב, זה לגבי העניין הזה. סתם כך צריך לדעת שאפילו בן אדם ימצא איש ואשתו ביחד בסוכה, בן אדם ימצא עם אשתו, מותר לו הכל בסוכה, אין לו שום בעיה, כמובן שזה מקום צנוע, זה מותר, אין בזה שום בעיה, כי תשבו כן תדורו. טוב, מה יש לנו עוד? מה יש לנו עוד? טוב, זה לגבי העניינים הללו, אני חושב שהשתדלתי קצת ככה להקיף, זה אפשר כמובן, יש מלא מלא דינים עוד פינות וקטנות כאלה ואחרות, אבל אני רוצה קצת לדבר גם על ארבעת המינים. ארבעת המינים, הפסוק אומר, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים בענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. כלומר, מסכת סוכה כבר העריכה להסביר מה זה פרי עץ הדר, שזה הדר באילנו משנה לשנה, שזה היה אתרוג, הדר, אידור, אדיר, טוב, כל הסברים שהגמרא עשתה שם, אין לי זמן עכשיו להיכנס לזה, ויש לנו גם פרי עץ הדר, ענף עץ אבות, מה זה ענף עץ אבות, הגמרא עשתה חשבונות שם, והגיע לזה שזה הדס, אבות, שזה משולש, זה האבות, משולש. ופרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות, פרי עץ הדר, כפות תמרים זה הלולב, כן? ענף עץ אבות זה הדס, וערבי נחל זה הערבה, זה ארבעת המינים שבלולב. צריך לדעת, הגמרא מסכת מנחות אומרת, יש משנה, המשנה אומרת, שתפילין של יד ותפילין של ראש לא מעכבים זה את זה. אם אדם אין לו שתי תפילין, יש לו רק יד, יניח יד לבד. אין לו של ראש, יניח רק יד. יש לו רק ראש, יניח רק ראש. כן? זה שתי מצוות בפני עצמן. אותו דבר בציצית, התחלת לא מעכבת הלבן והלבן לא מעכבת התחלת. גם אם אין לנו היום תחלת, משתמשים בלבן. אבל ארבעה מינים, אומרת המשנה, שבלולב מעכבים זה את זה. אדם שאין לו ארבעה מינים, יש לו רק שלוש, אומר, טוב, בוא נענה השלוש. אי אפשר. זה פסול. לא שווה גרוש. אם יברך ברכתו לבטלה. אז ארבע מינים שבלולב מעכבים זה את זה. צריך שיהיה דווקא ארבע. גם לולב, גם אתרוג, גם הדס וגם ארבע. איך בוחרים ארבע מינים? אז קודם כל, רבותיי, אני רוצה לומר לכם שהמקצוע הזה לא נתון לכל אחד. לא כל אחד הולך בשוק ויודע לבחור ארבע מינים, כי מי שלא למד את ההלכות האלה ולא מכיר אותם מקרוב, זה מאוד מאוד קשה. אבל אני יכול לתת הגדרות כלליות. ככה. אתרוג בגדול, אני מסתכל על אתרוג שהוא יהיה, לא יהיה כדור. אתרוג שהוא ככדור, פסול. כקדרה, פסול. יש פסולים גם בצורה של האתרוג. שכן אומרים איזה אתרוג חלק, נכון הוא חלק, אבל הוא פסול. הוא חלק פסול. כי הצורה שלו לא טובה. כן? אתרוג התיום, יש אתרוג שמחולק לשניים, תאומים, פסול. זה אתרוגים שצריך לדעת שהם, שזה לא טוב. לא, לא, לא לוקחים אותם. אז אנחנו צריכים לדעת, בוחרים אתרוג, אני מסתכל על האתרוג, קודם כל אני רואה שהצורה שלו היא בסדר, אני מסתכל על הגודל שלו. אתרוג שהוא פחות מגודל של קבצה, פסול. פחות מקבצה, פסול. כמה זה קבצה? 54 גרם. דעת החזון איש עוד יותר גדול, החזון איש טוען שצריך 100 גרם. מצווה של תורה צריך להחמיר, אומנם השנה זה דרבנה, אבל עדיף לקח את אתרוג של 100 גרם לפחות. אני תיקח אתרוג כזה קטן, זה לא רואים כלום, זה... איזה הרגשה הזאת? אני לוקח אתרוג גדול, אני לא מסוגל להחזיק קטנים, אפילו שהם לא כאלה קטנים. לא מרגיש, אני צריך... הרב קניאבסקי, השם ישמור אותו, הוא לוקח אתרוגים תימניים כאלה. הוא אמר שהוא... אז שאלו אותו למה, הוא אמר שהירושלמי אומר שהקדוש ברוך הוא משתבח בדברים גדולים. אז הוא לוקח אתרוגים הענקיים של התימנים. ענקיים. אמרה אומרת רבי עקיבא, היה מביא אתרוג על כתפו. ככה גמרא מספרת. תראו לכם איזה אתרוג הוא היה לוקח, כמו דלעת, ענק, בסדר? אבל צריכים לדעת שבאמת אתרוג, אני אסתכל עליו שהוא יהיה קודם כל בגודל, בצורה, לכם כן מסתכל על אתרוג עצמו. יש אתרוגים אשכנזים, ויש אתרוגים תימנים. אתרוג אשכנזי, אני בכוונה מזהיר, יש אנשים לא מבינים, סכן, הוא לוקח. אתרוג אשכנזי, זה לא אתרוג תימני. אתרוג תימני,
יש לנו הלכה שאומרת שאם נפל הפיתם זה פסול. עוד פעם, השנה זה קצת לא רלוונטי, מכיוון שהשנה זה דרבנן, כי השנה יום הראשון נופל בשבת, אז ביום ראשון שזה כבר יום שני למעשה של סוכות, שזה כל המצווה רק דרבנן, אז יש הרבה קולות. כן, שגם אם נפל הפיתם זה קשר. על כל פנים, אני רוצה שתדעו, שברגע שנוקח אתרוג והפיתם שלו נפל, זה פסול. עכשיו, אתרוג צלמני, אין לו אף פעם פיתם. ולמה הוא קשר? כי זה דרך גדילתו, הוא נופל בעץ, הוא נופל מעצמו. לכן הוא קשר. אתרוג אשכנזי חייב להיות לו פיתם. צ'ופצ'יק. חייב. אם נפל הפיתם הזה, זה פסול. עכשיו, בן אדם בא ואומר, מה, גם אתרוג ההוא היה ככה. נכון, זה היה תימני, אבל זה אשכנזי. זה בלי פיתם פסול, זה בלי פיתם קשר. כי ככה הוא דרך גדילתו, ככה כתבו הפוסקים. לכן, להיזהר. מי שקונה אתרוג אשכנזי, שיראה שיש לו פיתם. מי שקונה אתרוג תימני, אז נסתכל על אתרוג שהוא נקי. נבדוק אותו מצדדה, בפרט החלק הכי חשוב באתרוג. מי שאתרוג פה רגע לתת לי? יש לכם פה אתרוג, נכון? תביא לי רגע אתרוג, אני רוצה שזה יהיה יותר מוחשי. עזק וברוך לרוי, הנה רוי הביא לנו אתרוג תימני. אתם שמים לב, האתרוג התימני, זה נקרא עוקץ. לזה קוראים עוקץ. עוקץ זה איפה שהאתרוג תלוי בעץ. הצד השני זה נקרא פיתם. זהו הפיתם, שהוא הולך ומתחדד. הפיתם הזה פה צריך להיות למעשה פיתם, כזה משהו מקל כזה, ולמעלה יש לו כזה שרבית. אצל האשכנזים ככה הוא בנוי. זה, האתרוג הזה אפילו שבלי פיתם הוא קשר. למה? כתבו הפוסקים איך זה קשר, זה בלי פיתם. כיוון שזה דרך גדילתו, הוא נופל בעץ. האתרוג התימני אומר, לך, שלנו עליך מעל רגלךו. איך? לא רוצה אותך. הוא זורק אותו. בסדר, חזק וברוך הוא לא רוצה. זה רק, מה אתה רוצה ממני? אז זה דרך גדילתו, לכן הוא קשר. שמתם לב, זה האתרוג. זהו השליש העליון. שליש העליון הכי חשוב שיהיה נקי. שכאלה רואים כל האתרוג נקי, אומר, תשמע, רובו נקי. רק פה לא. מרקו, פה לא. לא טוב. האזור הזה הכי חשוב. השליש העליון, נסתכל עליו, שהוא נקי. עוד פעם, רבותיי, אני לא בא להגיד לכם איך אתרוג יהיה כשר. זה צריך לשאול את הרב טוב. אני נותן הגדרות כלליות, שפחות ידעו מה לבחור כדי לקחת לרב, שתביא לבוא לרב בררה, ויגיד, זה המשוגע הזה, מה יביא לי. לפחות ידע מה לכתחילה לקחת. אני מסתכל, אני רואה את הצורה שלו, אתם רואים את הצורה יפה מאוד, דומה ללב, אתרוג דומה ללב, מסתכל עליו, פחות או יותר, אני מסתכל, שתבח שמו, אני רואה נקי. צורתו יפה. אין לו יותר מדי חזזיות, יש לו כל מיני בליטות פה, הוא יושב יפה, יש לו צורה יפה. אין, הוא לא חלק. יש לו צורה יפה, יש לו פסים. או, שתבח שמו לעזלי וענווהו את נפלה במצוות, יאללה, קח, תראה לרב, תגיד לרב כשר או פסול. תבח שמו. עוד דבר צריך לדעת. אתרוג צריך השגחה. ולמה? כשאנשים הולכים קונים אתרוג מהשכן, הוא כותב לו מהעץ. אם האתרוג שלך לא מעוסר, זה אתרוג פסול. אם האתרוג שלך אורלה, זה אתרוג פסול. אני אומר רבותיי, חבל. בן אדם יבוא, ישענן, ישענן, יזה או שענו, ומה שאנחנו רוצים לתת לו לום בראש, תגיד לי מה אתה הבאת? מה זה? זה פסול? מה עשית? לכן אני אומר רבותיי, לשים לב, זה האתרוג. לולב, הכי קל בעולם לבחור. אין בעיה בלולב. בשביל למצוא לולב פסול לדעת מרן זה נדיר. לולב, בסך הכל אני אסתכל שהשדרה שלו, אני אסתכל על השדרה, אני יודע, אני מקווה שכל אחד מבין מה זה השדרה, שדרה שלו תהיה ישרה, כן? סדרה ישרה. גם אם היא עקומה, זה קודם שהוא לא נהיה כמו מגל, זה לא פסול. איפה ראיתם לולב כמו מגל? אז אין דבר כזה, זה נדיר. אז בגדול, כל לולב הוא כשר כמעט. אבל אני אקח לולב, שאני רואה אותו ישר, גדול, יפה, לא צריך ענק, יפה, סגור. סגור, אנחנו הספרדים לוקחים קורה. מי שלא יודע מה זה קורה, זה החום הזה למעלה, הוא סגור עם החום הזה, זה מצוין. אבל אם הוא לא עם החום הזה, יש, צריך לעקוב אחרי השדרה, ולעלות איתה עד למעלה ולראות מה זה המקל האמצעי שמתחבר לשדרה. שמה יש תיומת, תיומת מלשון תאומים. זה שתיים, כל עלה של לולב מורכב משני עלים. אם יש לנו לולב שכל העלים שלו מורכבים מעלה אחד, זה לא לולב פסול. כל עלה הוא חייב להיות מורכב משניים. העלה העליון שמתחבר לשדרה, לפעמים הוא קצת פתוח. אין בזה שום דבר. כל עוד הוא לא נפתח רובו, זה קשר. אם נפתח רובו, אנחנו כבר בבעיה של פסול. לכן,
נסתכל על הלולב, אם יש לנו קור והוא סגור יפה, יש דבר שמולד, הכל טוב. ואם לא, תבדוק, קצת פתוח למעלה, לא קרה שום דבר, הכל בסדר. טוב, זה הלולב, אחד הדברים גם כדאי מאוד לבדוק בלולב, שהלולב לא יבש. אמנם הוא לא יבש בחיים ברמה כזאת שהוא פסול, כי כתוב שם, התוספות הביאו ירושלמי שאומר, לא המתים יעללויה, לולב שיבש כפני המת. ראיתם פעם לולבים כאלה, יבשות כזאת, הוא נהיה צהוב לבן כזה, כמו מת. זה לא טוב. אדם ייקח לולב, לא שמישהו יחזיק אותו במחסן שלו 700 שנה ביד שהביא לך אותו. שכאלה כתף אותו בחנוכה שנה שעברה. תגיד לי, מה, היית מביא לי שמן לחנוכה, לא חנו לולב. מה הבאת לי? אז זה נורא והיום. אבל יש כאלה לולבים, תראו אותו ירוק, אתה קולט, קלפו אותו, זה ממש חדש. כך כזה לולב, כך לולב יפה. יש בזה מעלה ועידור. אז ירדנו עצי היער לפני השם, קיבל לשפוט את הארץ. אתה משבח עם זה כדי שבחות, תביא משהו יפה. הדסים, טוב, הדס, אני רוצה לומר לכם רבותיי, שעם הדסים יש בעיות. עם הדסים יש בעיות. אמנם בהדס אין בעיה של אורלה, הדס זה לא פרי מעץ מאכל, אבל בהדס יש לנו בעיות רבותיי של שילוש. הלולה, הדס צריך להיות משולש. מה זה משולש? שלושה קנים, שלושה עלים, יוצאים מאותו קנה. זאת אומרת, אני מסתכל למטה ואני רואה שכל אחד מהעלים יוצא בדיוק באותו עיגול. לא, משולש ופתאום אתה רואה זה יוצא מפה וזה מפה וזה מעליו. זה לא משולש, זה נקרא הדס שוטה. הדס שוטה הוא פסול. עכשיו צריך שיהיה לפחות שלושה טפחים משולש. זה 24 סנטימטר. דעת החזוניש זה 30 סנטימטר. זה בכלל חומרה. אז שכאלה הדסים, אני מסתכל עליהם, כתבו בהשגחה א' א'. אולי זה ראשי תיבות של אלי מלך אברמוביץ', אני לא יודע מי זה. אבל זה לא א' ולא ב', זה ו'. אני לא יודע איזה מספר, מה שמו שם. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, באמת, אל תסמכו על זה. גם אם הביאו לכם חבילה, תשתלו את הרב על איזה השגחה לסמוך. על השגחה כזאת, או על השגחה כזאות. אני לא רוצה להגיד שמו של השגחות, אני לא מדבר לשון הרע ולא רכילות. אבל תדעו לכם שיש בעיות. לא כל ההשגחות שכותבות א' א', זה באמת א' א', זה שם של חמתו. מה זה, אני יודע מי זה א' א', לא יודע מי זה. לא יודע על מי כתבו שם. וזה נורא והיום. לכן, רבותיי, כל אחד ישאל את הרב שלו. הרב, איזה השגחה בהדס לסמוך? השגחה כזאת, השגחה כזאת, מי זה א' בהשגחה הזאת, מי זה א' בהשגחה השנייה, לא יודע, כל אחד לפי עניינו. ואז אנחנו נוכל לדעת שבאמת זכינו לקחת הדסים כשרים. למה מסכן קושר את זה האדם בתמימות בלולב, שילם מיטב כספו, ומסכן הוא מברך ברכות לבטלה, הדסים שלו פסולים בכלל. חבל, חבל, חבל. הרבה הכי קל בעולם לבחור, הרבה אין שום דבר. העיקר שזה יהיה הרבה ולא צפצפה, שכאלה שלא יבוא לך קליפטוס. כן, נסתכל, שמה אתה לוקח? שבאמת זה ערבה. ערבה, שהיא תהיה ערבה, ולראות שהיא, הקנה שלה למעלה לא חתוך. בשביל זה הרבה מקפידים לקחת לבלוב. שמו תמיד אומרים לבלוב, ערבה עם לבלוב. מה זה לבלוב? זה יש לו שני עלים חדשים למעלה. אז אתה יודע בטוח שהוא לא נחתך. ואז הכל טוב. אבל סתם צריך לדעת שגם אם העלים העליונים נחתכו, זה לא פוסל את הערבה. מה שפסול זה רק אם נחתך מהקנה של הערבה, רק אז זה פוסל. את כל פנים, הערבה צריכה להיות מלאה עלים יפה, שתדלו לא לקחת עלים, יש כאלה מביאים עלים, הערבה שגדלה ותולעת אכלה אותה, אז כולה עלים נשוחים. זה לא יפה, זה לא יפה, זה לי וענבהו, שתדל לקחת יפה. וגם במשך החג, מתייבשות הערבות, תחליף אותם, זה עולה הכי זול מכולם. זה לא כמו הדסים, אני יודע, הדסים לפעמים 30 שקל, 50 שקל, יותר יקר, והדס גם מחזיק. הערבה מטבעה מתייבשת. סתם כך, אני מציע לכולם, להשתמש בנרתיק ניילון, שהוא אטום, אבל תבדקו שהוא אטום, יש כאלה הם לא אטומים, סתם, נראות שהוא אטום. ואם גם יש לך אחד לא אטום, גם אם אתה חושב שזה אטום הכי טוב, תיקח, אני תמיד עושה את זה, אני לוקח את הניילון של הערבות או ההדסים, אני פותח אותו למעלה, אני מכניס את כל הלולב בזהירות, לא לתלוש עלים, עד הסוף של הערבות וההדסים, ופה אני קושר אותו עם איזה חוט, למעלה עם גומי, ואז אני מכניס אותו לנרתיק. רבותיי, ככה הוא נשאר מאוד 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 טוב. יש אנשים עושים שטויות, עושים טעות, מה אני רואה אותם? הוא קונה נרתיק ניילון, והוא עוטף את זה עם מגבת רטובה ושם בפנים. קם בבוקר, הכל נהיה עובש. טבע הדברים. רטוב, מקום סגור, תוצאה, עובש. מה עשית? בשביל מה? שמה עשו ניילון אטום, בשביל שתשים מגבת? אם רצית לשים מגבת, מה לך לשים רק מגבת? אבל שתי אלה ביחד זה אקסידנט, זה לא מסתדר ביחד. לכן, לא לעשות שטויות כאלה, לא צריך.
אז מי שיכול, פעם ביומיים, שלוש, לא משנה, לפי העניין איך שהוא רואה את הערבות שלו, יחליף אותם. יחליף אותם. יש הרבה, אני מכיר אותם, קונים ערבות, שמים במקרר, ופעם ביום יומיים, שמים חדשים. משתבח שמו, בא לבית הכנסת, יש כאלה, אתה מסתכל על הערבות שלו, אתה רואה צהובות, מסכנות, מתו מזמן. אתה רואה, נפל להקוע, זה עלי, אחד ברח לפה, אחד ברח לשם, ובכלל, העלים שלו קשורים רק. אם אתה פותח את החבל, אתה רואה, כולם נפלו, אין לו עלים בכלל. אני אומר לכם, זה דברים שאומרים אותם בבית הכנסת, אתם צוחקים, אבל זה ממש ככה. זה כזה עצוב, אתה רואה יהודי כזה, תשים הרבה כמו בן אדם. כולה עולה 3 שקל, 5 שקל, ואתה מתקמצן, חבל. לעשות את זה כמו שצריך, זה טוב מאוד. טוב, זה לגבי העניין הזה. עכשיו לגבי הקשירה של הערבות. קשירה של ארבעה מינים. אתם יודעים, האתרוג הוא תמיד לבד, הוא לא נקשר, ואנחנו קושרים את 3 המינים ביחד, הדס, ערבה, ללולב. איך קושרים? אין לנו פה לולב. רוצה להראות להם מה זה השדרה, שיבינו על מה אני מדבר. אז הנה הרב רוי, השם ישמור אותו, הלך להביא לנו לולב, ונראה מי יביא לי מים. תודה רבה. נראה לכם בדיוק מה זה הלולב, שתבינו על מה אני מדבר, כי אני רוצה להסביר איך אנחנו הולכים לקשור את המינים ללולב. איך קושרים אותם? יש כאלה שמביאים קוי שלך. אתם יודעים מה זה? קוי שלך! קוי שלך זה של אחינו האשכנזים. הם עושים קוי שלך, הם לוקחים עלים של לולב, והם בונים מזה כזה אחד, אחד, כאלה ארוכים, שפה אני מכניס הדסים, פה ערבות, ובאמצע שחור נכנס הלולב, וככה, לדעת רבנו הארי זה לא טוב. רבנו הארי אומר, זה זוהר, שמי שמפריד את ההדס והערבה מהלולב, כאילו נחשב, כאילו מפריד שם הוויה ברוך הוא. כל הארבע המינים האלה שם הוויה, יהוד כבבקה. מה אנחנו עושים? אז אני רוצה להראות לכם. אתם רואים את הקטע הזה? הצד הזה זה לא שדרה. זה הצד ההפוך של הלולב. הצד האמיתי והישר של הלולב, זוהי השדרה. הנה היא. אתם רואים שדרה? כמו שדרה של בן אדם. הנה, אנחנו רואים פה שהשדרה פה ישרה ויפה. זוהי השדרה. איך אני קושר עכשיו את ההדסים והערבות ללולב? יש לנו בטבע הדברים, זה עובד ככה. 2 הדסים, 3 ערבות, לולב אחד, אתרוג אחד. איך אני קושר? הדס אחד מצד ימין של השדרה, הצד הדס אחד מצד שמאל של השדרה, וקושר. 1, 2, 3. בסדר? נותן לו חיזוקים שיתפוס טוב. אמר, הרבה פעמים אני רואה גם כאלה מסכנים בבית כנסת, משתגעים, בא לנענע, פתאום הוא מושך, נשאר לו הדסים ביד, והלולב פה. מסכן, הוא לא יודע מה לעשות. אתה רואה אותו מסכן, כולם מסתובבים, והוא מסתובב מסביב עצמו. מה אני עושה עכשיו? הוא עושה ככה, הוא קורא את כל העלים. הוא לא יודע מה לעשות, מסכן, משתגע. לכן אני אומר, במקום להשתגע, לקשור פשוט טוב. טוב, שזה אומר שזה יהיה מעודק טוב, בצורה כזאת שזה לא יברח לך. זה, למה אמרתי שלקשור את זה לבד? למה לא לקשור את הכל ביחד? לא. מטבע הדברים, כמו שאמרתי, ההדסים תמיד נשמרים. אז הם יהיו קשורים למטה, ראשונים. הם קשורים בפני עצמם. אחרי זה, סליחה, 3 הדסים. אז אני קושר, אני לוקח הדס אחד זם מצד ימין, אחד מצד שמאל, ואחד על השדרה של הלולב עצמה. אלה השלושה, קשרתי אותם היטב. אחרי שהם קשורים, אני לוקח 2 ערבות. אחד מימין, אחד משמאל, ואותם קושר בפני עצמם. מה הרווחתי? מחר מחרתיים הלך לי עד הערבות, אני לא צריך לפתוח את הכל את ההדסים, הדסים נשארו. פתחתי, הוצאתי רק את הערבות, שמתי חדשות, קשרתי. עם מה אני קושר את ההדסים? את הערבות? יש פה בצד של הלולב, אתם רואים? יש עלים. אפשר להוציא עלה כזה, אבל בלולב כזה לא הייתי עושה את זה כי הוא לא בשרני. אז הוא יהיה מדי דק ולא יפה. יש לולבים, שאתה בח שמו לעד, כמו שצריך. אז הוא מוציא, ואני פותח את העלה הזה, עושה אותו דק, ואז אני קושר עם זה. יש כאלה נוהגים מרוקאים, לקשור למעלה כל מיני סרטים, שמים לו פונפון, שמים לו זה, מביאים לו גרבר לאכול, אני יודע מה, שמים לו כאילו זה תינוק. חזק הוא בור, זה מרוקאים שיבוסם וירב, זה מאוד יפה לראות, יפה מאוד. יש תימנים שעוטפים את כל הלולב שלהם, מלא הדסים מסביב, זה מאוד יפה. חזק הוא ברוך, מבנה כזה הוא גם בתוספות, יש דבר כזה, הכל טוב. בעיקרון, כמו שאמרנו. עכשיו, כשאני מנענע, תמיד לזכור. מנענע תמיד שדרה מול הפנים שלי. לא להחזיק לולב הפוך. שדרה מול פניי. דיינו, מול הפנים אני רואה את השדרה. הנה היא. אתם רואים אותה? הנה היא פה. השדרה מול הפנים שלי כשאני מנענע תמיד. שדרה מול פניי, הדס מימין, הדס משמאל. הדס על השדרה,
ערבה מימין, ערבה משמאל. אתרוג, איך אני מברך? אז הלולב ביד שמאל, נכון? לולב ביד שמאל. והאתרוג ביד ימין, כי הוא החשוב. נכון? אז אני, סליחה, אני מחזיק את הלולב ביד ימין, סליחה, והאתרוג ביד שמאל. אני מחזיק, לא מרים את האתרוג, אני משאיר אותו על השולחן. ואני מברך. שר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. ביום הראשון, עוד ברכה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ורק אז מרים את האתרוג, ומצמיד אותו ללולב. לא להחזיק ככה. מי שיחזיק את הלולב ואת האתרוג ככה, בירך ברכה לבטא ולצא ידי חובה. למה? חייבים להחזיק אותו דרך גדילתו. איפה הצ'ופצ'יק של הגדילה פה? נו, אז מה אתה רוצה? אז הוא גודל ככה, לא? לא. כל פירות הדר גודלים הפוך. ככה הוא גודל. אתרוג גודל על העץ ככה. כשאתה רואה אותו אחר כך ככה על העץ זה מהכובד. הוא מהכובד מסתובב ויורד למטה. תראה, אתרוג קטן, כולם עומדים. ככה הוא גודל בעץ. לכן, כל מינים שבלולב, נטלן שלא דרך גדילתם, פסול. אז האתרוג עם הפתמה כלפי מעלה. לא מגביה אותו לפני הברכה, למה? מדאג בעינפק, ואיך שהרמת כבר יצאת את החובה, אתה לא יכול לברך, הפסדת את הברכה. אלא מה נעשה? שיר אותו על השולחן, מחזיק ביד ימין את הלולב, שרגישה בצלות צבא לומן תלינת לולב, מצמיד ומתחיל בסדר אני עינויים. בסדר? זה העניין של אני עינויים, שלנו, עם האתרוג והעדס, שאתה עשה הקפות, שאתה נענו עם עצמם. בנענויים רבותיי, יש כאלה נראות המנענעים, הם חושבים שהם סמוראים. מי אתה רוצה לדקור? זה לא דרך גדילתו, הלולב גודל ככה בעץ? לא. לא לעשות ככה. להשאיר את הלולב תמיד ישר. גם בנענוע, שימו לב. יש כאלה שמנענים פתאום, לא יודע למה, פתאום קיבלו עצבים, עושים ככה. למה? תשאיר ככה, אתה לא משנה אותו. הוא כמו שבעץ ככה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. למטה? 1, 2, 3. אני אשאר תמיד ישר. אני לא משנה את עצמי. אני לא צריך לשנות את הכיוון של הלולב. הלולב של הלולב יהיה, אשכנזים נוהגים לקסקס. זה נקרא לקסקס. אנחנו לא עושים קסקוסים. לא עושים. ספרדים אין דבר כזה, רק אני עינוי בלי קסקוס. טוב, זה העניינים שלנו עם ארבעת המינים. רגע, רואי, בוא תיקח את זה. תודה רבה, חזק וברוך. מקווה שכולם הבינו על מה דיברנו. לא, אני אסתכל פה, אם יש איזה משהו שכדאי להוסיף. זה דיברנו, זה דיברנו, זה דיברנו. שכח לנצח, כן? צריך לדעת ששכח לנצח שקונים בשוק, רבותיי, צריך לראות שיש עליו השגחה. יש כאלה שואלו אותי, מה השגחה? מה אוכלים את זה? אני מת על האנשים האלה, אוכלים את זה. בציצית אוכלים, גם ציצית צריך השגחה. מה זה קשור? לראות שבאמת עושה את זה בקשרות. שכח לנצח יש איתו בעיה. למה? כי לפעמים זה מגיע מסין, ובסין עשו את זה לשכיבה נגיד. שכח שעשו אותך לשכיבה הוא פסול. כי הוא מקבל תומה. ולכן, כשיש השגחה, אני יודע שעשו את זה לשם שכח. אבל כשעשו את זה לשם שכח זה קשר. מה יש לנו פה? בוא נראה אם יש דברים שאני לא שמתי לב עליהם. כן. מה הדין עם השכח שלי הוא יותר מדי היה ו... שמתי מלא שכח. מלא, מלא, מלא שכח. ממש לא רואים שמש, לא רואים ירח, לא רואים כוכבים. נכון שלכתחילה כתוב דרך הסיכוך שיהיה קצת קל שיראו הכוכבים הגדולים ממנו, זה נכון, אבל זה לא פוסל. גם אם עשה סוכה מעובה כמין בית, כשרה. סוכה הזאת כשרה. הקרב אומר, אם אפשר עדיף, למעט קצת שלא יהיה יותר מדי. מה הדין? טוב, אולי יש כאלה גרים בצפת, אני יודע, מה הדין אם ירד שלג על הסוכה? וכיסה את הסוכה. סוכה באותו זמן שמכוסה בשלג, בקרח, נהיה הכל קרח. כשר או פסול? הודינו שזה כשר, מכיוון שהקרח לא חוצץ בפני הטומאה ולא כלום, אין לו גדר של כלום, ולכן זה כשר. זה דיברנו, זה דיברנו. טוב. מה יהיה הדין אם נפל לי הסכך באמצע החג? באה הרוח לקחה לי את הסכך. אפשר להחזיר אותו? בחג? ביום טוב? בשבת? חס ושלום. אבל, אומר הרב, על ידי גוי, זה מותר. שבות דשבות במקום מצווה, זה במקום מצווה, לכן זה מותר. אבל בשום פנים ואופן לא בידיים שלנו לא לעשות.
מותר לעשות סוכה בכל המועד? כן. אין הלכה כרבי אליעזר. מה אומר שרבי אליעזר אומר צריך לעשות סוכה שראויה לשבעה ימים? אין הלכה כרבי אליעזר, ולכן מותר לעשות סוכה גם בתוך חול המועד. מי שלא היה לו סוכה לפני זה, יכול לעשות גם בכל המועד. האם מותר להיכנס לסוכה של השכן? אין לי סוכה. סוכה של השכן, אני רוצה להיכנס בלי רשות, להיכנס לשבת לאכול. מה יש בזה? מה, אני אוכל את הסוכה? רוצה להיכנס. מותר או אסור? הרב אומר שלכתחילה לא יעשה דבר כזה בלי לשאלה רשות, אלא ישאל רשות, וגם אם הבעל לא בבית, יכול לשאול את האישה. גם האישה נותנת לו רשות, זה מותר לאכול שם. כמובן, שמי שהולך לאכול בסוכה כזאת של שכנים, שיסתכל באמת שהיא קשירה. לא ישר להיכנס, ואני יודע מה, מי יודע, הוא יודע, הוא לא יודע איך הוא עשה, כן עשה. כן, לבדוק. כן, הערה חשובה מאוד, להיזהר מאוד לא לקחת עצים גזולים לסוכה. שום פנים ואופן, לא לקחת שכח בלי רשות. אבל לקחת צחך של העירייה, ללכת לקטוף מעצים של העירייה, זה דברים שיש בהם בעיות, ואפילו אסור לברך על סוכה כזאת, לכן מאוד צריך להיזהר. האם מותר לחתוך ענפים של עצי פרי כדי לסכך את הסוכה? יש איסור מדאורייתא לקצוץ עצי פרי. הגמרא אומרת, ושולחן ערוך זה מובא, שרב חסדא אמר שלא מת שיבת הבן שלו, אלא שקצץ ענפי מאכל. סכנת נפשות, מרן כתב את זה בלכות שמירת הנפש, סכנת נפשות, מי שקוצץ את מאכל לאכול בר מינן, שם ירחם. האם מותר או אסור לצורך זה? הרב כותב שלצורך זה זה מותר, והבלבד שיעשה לכתחילה רק על ידי גוי שיקצוץ את זה. כן. טוב, זה בסדר, זה דיברנו. טוב, גם זה דיברנו, אני רואה שברוך השם הקפנו פה הרבה דברים. שטיחים, מקרר. אוקיי, רעיונים, פרחי לענבים, דיברנו. יש סוכה. וגם דיברנו. אני רואה שברוך השם הקפנו פה הרבה דברים. רואה שזה לא מסוכה. טוב, אני רואה שכמעט את כל הדברים, ברוך השם, הקפנו. בקידוש של חלל חג הסוכות, כשיודן עומד בסוכה, מברך בורא פרי הגפן, כמו שהזכרנו, ברכת הקידוש, אבא חרבנו מכולם, ברכת לשב בסוכה ויושב, וחותם ברכת שיחיינו. זה הרב הביא כמו הרמב״ם. זאת אומרת, יושב, ואחרי שיושב, ברך שיחיינו יושב, ואז מברך לשב בסוכה, ואחרי זה שיחיינו, זאת אומרת, מברך לשב בסוכה יושב, ומברך שיחיינו בישיבה. כך הרב אומר. כן? ויושב וחותם ברכת שיחיינו. כפי שברכת שיחיינו חוזרת על קידוש היום, ועל מצוות הסוכה. אם לברך שיחיינו בלילה הראשון, יכול לברך שיחיינו במשך כל שבעת ימי החג. כן, בסדר גמור. זה דיברנו, בואו נראה אם יש לנו פה עוד איזה משהו. צריך לזכור שמרן כותב שלכתחילה צריך לכוון. ומרן פוסק שמצוות צריכות כוונה. צריך לכוון, אני יושב בסוכה, שהיא כנגד ענני כבוד. שכיפנו הקדוש ברוך הוא ושעשה לנו סוכות. אבל אנחנו יושבים בסוכה כן, לזכר לענני כבוד. כן? צריך להתחיל לכוון לזה. כי מצוות צריכות כוונה לדעת מרן. יעלה ויבוא, אתם רואים? יעלה ויבוא. מי שלא אמר יעלה ויבוא ברכת המזון בראש חודש מה הדין? לא חוזר. מי שלא אמר יעלה ויבוא בראש השנה בברכת המזון מה הדין? לא חוזר. מישהו לא אמר יעלה ויבוא בחג השבועות במה הדין? בברכת המזון? לא חוזר. בקיצור, בכל החגים לא חוזר. חוץ מלילה הראשון של פסח, לילה הראשון של סוכות. לילה הראשון של פסח בין גברים בין נשים, לילה הראשון של סוכות רק גברים ולא נשים. שזה אומר,
רבותיי, מי שלא אמר יעלה ויבוא בלילה הראשון של סוכות, כיוון שזה חיוב דאורייתא לאכול פת, כמו שאמרנו, תתווה בחג המצות, כן? למדנו שם, כתוב בערב תאכלו המצות. כאן כתוב, כאן זה 15, שם 15 לחודש, אמרה למדה גזירה שווה. במילה צריך לדעת שצריך לאכול כזית פת בסוכה. אם אוכלים כזית פת בסוכה, זה מחויב המציאות. אם לא אמרת יעלה ויבוא, צריך לחזור. רק גבר, אישה לא. כי אישה לא מחויבת בסוכה. אבל הגבר מחויב לאכול כזית פת בסוכה. לכן אם שכח, אז כמו הכללים של רצב החניצנו. כל עוד לא סיים, בעוני ירושלים, אמר ברוך אתה השם יאמר, יסיים למדני חוקיך ויחזור ויאמר. אמר ברוך אתה השם בני ירושלים, אמר ברוך אתה השם ברוך אשר נתן ימים טובים לעמו ישראל וכו', ברוך אתה השם כעשר והזמנים. התחיל ברוך אתה השם לכל מלך העולם, בא להגיד לעד, יתקן מיד במקום להגיד לעד, יאמר, אשר נתן. אמר לעד, חוזר לראש ברכת המזון. צריך מאוד לשים לב, לא לשכוח, לומר בלילה הראשון. מדבר כאן על הלילה הראשון, מחורת ודאי שזה כבר כמו כל החגים. קראת בבוקר, אם לא אמר יעלה ויבוא, אינו חוזר. טוב, זה דיברנו על זה גם כן. עם זה דיברנו, הנה זה מה שדיברנו גם כרגע, חול בלי לפתן, כן? אמרנו שכדאי לחוש לדבריהם, לאכול את הכזית פת בלילה הראשון בלי לפתן. זה חומרה, מי שאוכל גם ככה גם יוצא את החובה. בוא נראה רק שאני לא מפספס פה משהו, חילה. מה, מישהו שאין מתחת זה לא טוב? זה שאין תחת המיטה, זה היה קלאסי. אם ירדו גשמים בלילה הראשון של חג פטור מלאכול בסוכה, שנאמר, בסוכות תשבו שבעת ימים, תשבו כן תדורו, מכאן שמצטער פטור מן הסוכה. ויש חולקים ומחמירים בלילה הראשון. שצריך לאכול כזית בסוכה, והעיקר להקל. ואף המחמירים לברכו ברכת השם בסוכה, שספק ברכות להקל. כן. טוב, זה כבר לא נוגע לנו לעכשיו. מה יש לנו עוד? דיברנו על זה. כן, גם זה חשוב להזכיר. אמרנו שאם אדם אוכל פחות מכביצה פת, יכול לאכול מחוץ לסוכה, אפילו פת, נכון? מה הדין אם אוכל פחות מקבצה פת, אבל שאר המאכלים הוא מוסיף שניצל וזה, זה מצטרף או לא? התשובה היא לא. לא, לא מצטרף, פטור מסוכה, יכול לאכול בחוץ. כל מה שמדובר, אנחנו מדברים, זה רק פת נטו. נטו הפת יהיה כקבצה. מ-172 גרם, הרב אומר שמ-172 גרם, 162 גרם, סליחה, שלוש פעמים, כן, נכון, 162, שלוש פעמים 54, שלוש פעמים 54, זה בדיוק 162, נכון, מ-162 גרם, שאוכל עוגה, צריך לברך על זה לשב בסוכה. ממש זה יכול לברך. יפה מאוד. זה אמרנו כבר, גם היתריות וגם כל התבשילים האלה, גם כן אותו דבר. טוב, אני חושב שאנחנו, ברוך השם, הקפנו.